אני סמיון, היום בתפריט מרק דלעת. נצטרך למרק דלעת, בטטה, תפוחי אדמה, גזר, שום, כוסברה, מלח פלפל, אגוז מוסקת, גרגירי דלעת ושמנת קוקוס. פותחים ירקות ומסדרים בתבנית אפייה. החיתוך חייב להתבצע לחתיכות גדולות, אחרת נקבל צ'יפס. כמובן הוצאתי את כל החרצנים מהדלעת. חותכים גם את הבטטה ל4 חלקים. גם תפוחי אדמה חותכים ל4 חלקים. מסדרים בתבנית אפייה. גם הגזר ושום. מורחים את הירקות בשמן. מכסים את התבנית אפייה עם נייר כסף. חשוב לזכור, צד המבריק למעלה. התנור חומם מראש ל-230 מעלות, אנחנו נכניס את התבניות אפייה שלנו לשעה, שעה וחצי, נבדוק אותם תוך כדי. עברה שעה, אני בודק את הירקות. הריחות. הכל מוכן. פותחים. מעולה. משאירים את הירקות ל-20 דקות להתקרר לפני הקילוף. הירקות התקררו, אפשר לקלף אותם. לא בדיוק בית מרקחת, אבל כיף לגעת בחומרים. הוספנו קצת מים וטוחנים את הכל ביחד. קיבלנו מרקם קרמי מאוד. אפשר להעביר גם דרך המסננת לטעמי מיותר. מעבירים את הפירה שלנו לתוך הסיר. המחית בתוך הסיר, זה עדיין לא מרק, אנחנו מוסיפים שמנת קוקוס. מערבבים. קוטש אגוז מוסקת אחד, קוטש עם מעט מלח. הריח מהמם. פלפל. מלח. מבשלים על אש בינונית תוך כדי ערבוב עד לרתיחה. צבע מהמם. והריח לא פחות. קיבלנו את מה שרצינו. על המחבת היבשה מתגנים גרעיני דלעת. חיתוך כוסברה. הבישול הסתיים. הגיע הזמן לטעום. מוסיפים קצת שמן דלעת. מה שנשאר עכשיו זה לטעום כמובן. המרק נהדר, טעים, בתיאבון, לכולם, כמובן גם לי. פגז. תודה רבה שצפיתם. בבקשה תלחיצו על לייק ותירשמו לערוץ אם נהניתם. נתראה בסרטון הבא.